كل حي راح تزيد عيد روح بشركة نخدم ماتة وفرس يشرح بيتة استم لنور الشوت عيد روح ועושה לי מצב רוח שתפעל רוחו אם יצור כל כך ברוח שתיקח אותו הרוח לכל הרוחות בין הצי הגל עובר ועלים שם מפזר רוח של סתנים ואת כל הכך גובה והקצו אותו לגובה עד העננים איזה רוח, איזה רוח הוא עושה לי מצב רוח שתפרחו אור אם יצור כל כך ברוח שתיקח אותו הרוח לכל הרוחות כבר כולם אומרים לו רוח תעשה קצת נחת רוח ואל תתחצר אבל הוא כזה גסוח מתחצר בצחוק ברוח ורק מצפצף איזה רוח איזה רוח, הוא עושה לי מצב רוח שתיפח רוחו מי יצור כל כך ברוח שתיקח אותו הרוח לכל הרוחות הוא בכלל נורא גסוח, מסתובב לו כבר שבוע בין כל העצים ואישה אחת אמרה לי שזה רוח לא נורמלי רוח רצים, איזה רוח איזה רוח, הוא עושה לי מצב רוח שתיפח רוחו מי יצור כל כך ברוח שתיקח אותו הרוח לכל הרוחות